שלום, אז שמי אסנת אבוטבול, אני מיוקנעם עילית. אני הגעתי אליכם דרך הפייסבוק. נורא התעניינתי לגבי הבן על תוכנה שעוזרת לילדים באנגלית ובמתמטיקה. בעצם זה שבר אותי כשראיתי שאני נכנסת לתוכנה עצמה ונותנת לך לעשות ניסיון ולבדוק בעצם איך הילד יכול להתמודד עם התוכנה עצמה. מאוד שמחתי כשקיבלתי את המענה, שהבנתי שזה מאוד מחלחל למוח של הילד, וזה נותן לו ועונה לו על כל הצרכים בעצם. הייתי פונה באמת בנושא הזה למשרד החינוך ואומרת לכם, תשוטו שתי ידיים לנושא הזה, כי זה באמת יכול לעזור לכל התלמידים, כי זה באמת מענה להמון תלמידים שזקוקים לחיזוקים האלו, ואני רואה את זה כתור דבר מוביל, ושבאמת במקום לבזבז כל כך הרבה כסף על מורים שיתנו מורים פרטיים ושיעורי עזר, זה בעצם ייתן להם את כל המענה בצורה הכי טובה שיש, וזה באמת נותן גם להם לעשות את הדברים בסבלנות יתרה. תודה.